ጊዜያችን ጠብቀን ሁላችን ይሽ ባያፖ ባያፖ ሰבל שנמשך שנים מאזנחה ותירוצים באי הבנה וסתימת קירות פה. יש אטימות. מאות מפגינים בני העדה האתיופית גדשו אתמול בערב את רחבת עיריית חיפה במחאה על מצבן הירוד של שכונות המגורים שלהם. הם מוחים על העלייה בפשיעה ובעיקר על העלות הגבוהה מאוד של הקבורה, אותה גובה חברת קדישה, עלות שמכניסה אותם להוצאות גדולות. הזמנה לקבור אותה, יקרנו מהכל. לוקחים הלוואות רציניות, מרבים את הילדים שלנו על מנה לשלם לחברת קדישה. מתי עכשיו מה שאנחנו דורגים, איך אני אקבור אותי? איפה הם יזרקו אותי? אין לי מה לשלם. לכל בן אדם שחס וחלילה היום הולך למות, קיבלתי מכתבים מכנסת, ממשרד הדתות, עולה 12,000 שקל. כל בן אדם, גם ישראלי, גם רוסי. ההפגנה התנהלה בסדר מופתי, ממש כמו כל ההפגנות שראינו כאן בקיץ האחרון. אבל אולי היה זה בגלל הנוכחות המרשימה של המשטרה, שטוענת כי הפשיעה בשכונות אכן קיימת, אך בהחלט אין עלייה ברמתה. אנחנו תמיד מתייחסים לכל דבר לאור לקחי עבר, ולקחי העבר עם אותה אוכלוסייה לא תמיד הם שמרו על הסדר כפי שהם מצופים מהם. מעיריית חיפה מבהירים שמצבם של האתיופים בעיר הוא הטוב ביותר בארץ, וזאת בזכות תוכנית ייחודית להתמודדות עם בעיותיהם של בני העדה, ומתעקשים שבכלל מדובר כאן בפרובוקציה של האופוזיציה. חיון, נייב, תעזור לנו! אומרים לך, אתה אומר, לא, אני לא, אתם סתם ממציאים בעיות. זה לא הפגנה חיפאים, הוא הביא אנשים מנתניה. מי טוען? בן אדם של בורובסקי. הפגנה נגד יונה זה לא נכון.